אנשים מגיעים אליי ואומרים לי, תראה, אנחנו שני אחים, האבא נפטר, והוא הוריש לאח השני את כל הכסף. למעשה הוא הוריש לו את הבית, הוא הוריש לו את המכונית, הוא הוריש לו את כל הכסף שיש לו בחשבון, את הכל. מה שקורה במצב כזה, שאוטומטית, ממש, זה כמו פלא, שאתה רואה באמת את הבן אדם יושב, והוא באמת מאמין שהצד השני הפעיל לחץ בלתי הוגן, מה שנקרא השפעה בלתי הוגנת, על המצווה, על זה שרשם את הצוואה, על המנוח. ברוב המקרים זה לא ככה. צריך לראות אם ההשפעה הזו היא הייתה השפעה שהיא בלתי הוגנת. הכוונה, הוא לקח אותו לעורך הדין בכוח, איים עליו לחתום. עניינים כאלה באמת עולים נגדי השפעה בלתי הוגנת וניתן לבטל את הצוואה. והרבה פעמים לקוחות מגיעים אליי למשרד, והם אומרים לי, תראה, זה לא הגיוני, אני גם סעדתי אותו, אני גם הלכתי לבקר אותו. נכון, האח השני היה יותר מעורב אולי, אבל תראה מה, לא מגיע לי משהו. אני מבין את המקום שלהם, אבל צריכים להבין שמבחינת החוק זה חוקי. אפשר להעדיף ילד אחד על ילד אחר, ולכן צריך לבוא ולעשות את ההבחנה האם באמת היה פה השפעה בלתי הוגנת משפטית, ולא עניין מוסרי שלמשפט אין חלק בו.